זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה. זהו יום נחת אבן פינה לבית הכנסת פני המעדן. כפי שאתם רואים, בתאריך 6 לשבועי 97. בעיקרון זהו הבית כנסת הקיים עכשיו, שהוא משרת את כל העמותה של נחל ישן. זה כבר כ3 שנים, ואם ירצה השם, היום זה אבן פינה לבית כנסת החדש שיוקם באותו מקום. כל הכבוד. אבל היום כל הערב שאני צריך להיות עם כיפה. למה יש לי גיוון, ככה, ככה. מצווה גוררת מצווה. שלום אדוני. מזל טוב. שיהיה לך לידה בעזרת השם, שהכל יעבור בשלום. זה ראש העיר, זה המנהל של אמא. זה המנהל של אמא. שבעבודה. אז אני אהיה בבית מוריה, אני צריך לברך אם הוא מגיע לכאן, ולכאן, ואחר כך אני אלך להילולה של הרב. בקיצור, היום, הנה, תראה איך הילד יושב.
רוצה לתפוס מקומות בכיסאות, יש מספיק מקומות לכולם, ותודה לכם. אנחנו מיד נתחיל בטקס, רק תשבו, אחר שיהיה יותר המשפחתי. גם בכיסאות, בשורות הראשונות אפשר לשבת. זה לא שמור לאף אחד. פי האורחים הנכבדים, ובסיומו של הערב יש כמובן כיבוד כשר למהדרין, אבל בין לבין יש לנו כמה פריטים לבחירה פומבית, וכל הכסף קדוש ומיועד להקמת בית הכנסת. גבירותיי ורבותיי, בואו נקבל במחיאות כפיים לפי סדר הגעתם רבי אליהו אבוחצירא מאשדוד, הרב שלמה אמסלם, כבוד ראש עיריית באר שבע, הזדמנות זו כבר נאחל לו מלוא ההצלחה, מר דוד בונפלד, מלווה על ידי האיש הכי נכון שיכול להיות לידו, הממונה על המחוז מטעם משרד הפנים, מר שלום דנינו, ממלא מקום ראש העיר וסגן ראש העיר מר בני קרוצ'י, ונציג ועד בית הכנסת מר משה דהן. בבקשה להצטרף לאורחים. מוריי ורבותיי, שבו, יש כיסאות לכולם. טוב, אנחנו מבקשים להגיש לאורחים את המגילה, לקרוא אותה, לחתום עליה, וכפי שנתבקשנו, אורח רמאללה שאנחנו ממתינים לו, האדמו"ר, הגאון,
רבי מרדכי אליהו לשעבר הראשון לציון, עד שהוא יגיע, ואז רק יתקיים טקס הנחת האבן עצמה. אבל בינתיים כבוד חברי הנשיאות יעיינו במגילה ויחתמו עליה בכבוד. משה, אתה תגיד לי על מה הם דיברו. עד שכבוד חברי הנשיאות, הרבנים וראש העיר יעיינו במגילה ויחתמו עליה, מעט נעימות שיתאימו לנו לערב הזה. הגדול מרדכי אליהו שליט"א, אנחנו ממתינים לבואו, אשר ייכון כמרכז רוחני לתורה ולתעודה וכבית תפילה לקהל עדת ישראל. ביום נעלה זה הננו מתפללים שאבן הפינה תהא לאבן שואבת, והבית הזה יהא בית שמגדלים בו תורה ויראת שמיים, ובורא העולם יזכנו להגיע לגמר הבניין, לקיים כמצוות התורה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה. וכאן יחתמו כבוד הרב מרדכי אליהו, כבוד הרב אליהו אבוחצירא, כבוד הרב שלמה אמסלם, כבוד ראש העיר מר דוד בונפלד, כבוד הממונה על המחוז מר שלום דנינו, מותר בעצם להגיד הרב שלום דנינו, וגם הוא ידו במלאכה של הרבנות, ויקירנו
ממלא מקום ראש העיר מר בני קרוצ'י, חברי ועד בית הכנסת, אורחים נכבדים ואחרים שנמצאים איתנו כאן ושיגיעו מאוחר יותר. תן לי לסיים את המשפט. אמרתי, יגיעו יותר סגני ראש העיר, חברי מועצת העירייה ונכבדי העיר האחרים שאיתנו, שמכבדים אותנו כאן, וזאת ההזדמנות לומר לכם תודה שהגעתם ושנתראה רק בשמחות. אשוב עד להגעת הרב, ממש אומרים לי, נדמה לי שזה, לא, אולי כן, אולי לא, לא מכיר את הרכב שלו, אבל אומרים לי שהוא כבר ממש מגיע, אז אנחנו אולי בכל זאת נתחיל עד שהוא יגיע. נמתין עם הנחת אבן הפינה, ואולי נשמע תחילת דברים, ברשותכם, שלא לפי סדר התוכנית המקורית. אני רוצה לבקש מהאיש שהיה מורו ומחנכו של משה דהן, נין ונכד לשושלת היקרה והמכובדת לבית אבוחצירא, כבוד הרב הגאון אליהו אבוחצירא שליט"א, רשות הדיבור לך, הנה המיקרופון לידך, בכבוד. שימן טוב, עלי והצלח. זו זכות גדולה להראות בעשייתך. באים מזכים לך, הצדיקים מזכים להם על ידי אחרים. בידידי הנכבד, משפחת קידושים, על פי שלמה, המשלם, ידידי מזמן, משנים, על פי שלמה דנינו, ממונה מחוז, סגן ראש העיר, כל הסבית, סגן ראש העיר, חברי מועצת העירייה, המנהיג, תלמיד היקר, רבי משה דהן, כבוד גדול בשבילי לבוא ולטרוח ולראות האיש שהיה מילדות, שקט, ענב. פעם זה ממקלט, פעם זה מצריף, פעם זה מקרוון, אבל משמה, ברוך השם, יוצאים לבית כנסת מפואר, למוסד תורני שבו מתרכזת כל הפעילות הדתית של השכונה, ושם מחנכים לערכי יהדות ולימוד תורה. אני סמוך ובטוח, כפי שאני מכיר את משה דהן ואת חברי העמותה, שהבית כנסת הזה, שהיום אנחנו מניחים בו את אבן הפינה, יהווה מוקד משיכה לכל השכונה, גדולים כקטנים, גברים כנשים, להאדיר את שמה של התורה, וכדי שנוכל להמשיך ולפתח את מוסדות הדת בבאר שבע. אני מודה לכם ומאחל לכם בהצלחה וערב נעים. חזק וברוך, וגם לך מלוא ההצלחה. גבירותיי ורבותיי, אני יכול בשקט לומר, ידיד נפש לכולנו, יקיר ומיוחד בעיר הזאת, באזור כולו, ואני מתכוון למר שלום דנינו, כפי שאמרתי, אני יכול לעשות לעצמי לקרוא לו הרב שלום דנינו, הממונה על המחוז מטעם משרד הפנים. בבקשה. מוריי ורבותיי, כבוד הרב אליהו אבוחצירא, כבוד הרב שלמה אמסלם, ידידי ומכובדי ראש העיר הטרי שנכנס עתה לתפקידו, ואפשר לומר עליו כאן, הזורעים בדמעה את אבן הפינה ברינה יקצורו. ממלא מקום ראש העיר